לאה יוסי מזרחי כתבנו אחרי חישוב שלי 3 ימים בלי שינה. יוסי, איך זה נראה מהמקום שבו אתה נמצא בו, מאוניברסיטת חיפה, משקיף על המורדות של הכרמל? אז מפה זה נראה די טוב, צריך להגיד. אני מדבר על התוצאה הסופית. הרבה עשן יש, אש כבר אין, גם לא רואים מהמסוק המשטרתי. בשורה נוספת טובה לתושבי ימין אורד, אין הוד ואין חוד. חודשה הספקת החשמל לפני דקות ספורות למקום, אז עוד דרך של חזרה לשגרה. אנחנו קפצנו לאחד האוהלים היותר פופולריים פה בחפ"ק, החפ"ק של מד"א, ובואי תראי איך ניהלו פה למעשה את כל השריפה הזאת, כאשר מוקדנים נמצאים כאן מלמטה, ומעליהם למעשה 2 מוניטורים, ואחד מהם בימני אפשר לראות פשוט מה שהאמבולנס מצלם בזמן אמת, תוך כדי הגעה לזירה, או כשהוא מרים מצלמה בזירה, כך הוא יכול לראות מה קורה מסביבו. וכאשר במוניטור השמאלי פשוט מאוד מיקום של כל אמבולנס ואמבולנס, כך אפשר לשלוח את הכי קרוב, את הכי דחוף, למקום הנכון שצריך. מנכ"ל מד"א אלי בין, כמה אמבולנסים כאלו כבר יש לכם? למעשה במגן דוד אדום מאז מלחמת לבנון השנייה ומבצע עופרת יצוקה הופקו הלקחים, ולמעשה מה שאתה רואה פה זה מתחם חדש שרכשנו אותו לפני למעלה משנה. המתחם הזה נותן לנו את המענה הנכון והאמיתי ליכולת של שליטה ופיקוד על כל מרחב אסון, ובעיקר אסונות גדולים. המרחב הזה הוא מונה, אתה רואה אותו בצורתו הקטנה, אתה רואה רק את המוקד פה, אתה רואה את המרפאה, אבל הוא כולל עוד כ3 שרבולים ארוכים, שבו יש חדר לצוותים, מקלחות ושירותים וחדר דיונים, שבו מתקבלות ההחלטות, ולמעשה מופעלת כאן מערכת ענקית וגדולה של אמבולנסים עם שליטה ובקרה מתקדמות ביותר. ואני מציץ בלוח שמאחוריך, אני רואה אמבולנסים מהצפון, מהדרום, ממרחבים שונים, מאזור תל אביב גם. אכן, אלו אמבולנסים שיצאו מהימ"חים שלנו. זה אמבולנסים למעשה שיושבים בתל אביב בימ"ח, חלקם יושבים גם כאן בימ"חים, ואנחנו הוצאנו אותם לפעולה. אלו לא אמבולנסים שעובדים בשגרה ובכל יום שאנחנו רגילים לראות אותם כאמבולנסים שמטפלים בחולים ובנפגעים. אבל אלו אמבולנסים שפועלים ומפעילים אותם, מתנדבים ועובדים שבאים ממקומות שונים בארץ ועושים עבודה נהדרת. טוב, אז מפה זה נראה טוב, נראה שאתם, לפחות למראית עין, זה נראה שאתם מוכנים. נקווה שלא נצטרך. יונית. שלא נצטרך עוד. תודה רבה יוסי, ואנחנו רוצים לחזור עכשיו אליך דני. כן, רק לצידי יואב אבן